היום התחלנו את שלושת השבועות. המגיד ממזריץ' דרש את הפסוק במגילת איכה, כל רודפיה השיגוה בין המצרים, שמי שרוצה השגות רוחניות בין המצרים, זה זמן של השגות רוחניות. כידוע, מהיום עד י' באב, שהוא שריפת הבית, יש 22 ימים כנגד כ"ב אותיות התורה, שזה זמן של גילוי. אבל עומק העניין, כל משבר, כל מיצר מוליד עולם חדש. שנחרב הבית נולד המשיח. בי"ז בתמוז אומרת המשנה בתענית, חמישה דברים הראו את אבותינו ב-17 בתמוז, חמישה דברים ב-9 באב, סך הכל 10 דברים. מי שמבין, 10 זה מספר של שלמות, של ההצלה של עולם חדש. בין המצרים זהו רחם של עולם חדש. ב-17 בתמוז נשתברו הלוחות. שבירת הלוחות, כידוע, הולידה את כל תורה שבעל פה. ב-17 בתמוז בטל התמיד, אותה אש תמיד תוקד על המזבח, היא בטלה, הובקעה העיר, שרף הפסטומוס את התורה והעמיד צלם באחד. כשאנחנו נמצאים במיצר, אנחנו זועקים לשם לצאת מן המיצר. אבל צריך להבין שיוצאים מהמיצר, יוצאים לעולם חדש. אנחנו מצויים תמיד בשני סוגי מיצרים. סוג אחד מיצר שהוא תולדה של חורבן בית המקדש. סוג אחד של מיצר שהוא ההיעדר של המקדש. וההיעדר של המקדש הוא חיסרון כל כך גדול שמוביל את העולם למיצר. סוג שני של מיצר זה מיצר של התולדות של החורבן. התולדות של החורבן הן נוראות. מגילת איכה בעיקרה עוסקת בתולדות החורבן, בצרות שנוצרו מחמת החורבן, ולא בהיעדר השלמות של מציאות המקדש. רוב בין המצרים שהיו לעם ישראל מאז חורבן הבית עסקו בתולדות החורבן ולא בהיעדר של המקדש. ברוך השם, זכינו לתקומת מדינת ישראל, לבניין ירושלים, לבניין עולם התורה, גם אם אנחנו רחוקים מאוד מהמקדש, רוב חיינו לא חשנו את התולדות הנוראות של החורבן. לא שלא היו קשיים, לא שלא היו צרות, לא שלא היה סיבוכים. בוודאי פה בבית המדרש יודעים את הצרות שהן תולדות של החורבן, אבל החיים שלנו בסך הכל לא היו חיים באמת של תולדות החורבן. אמר יותר מזה, אם מבחינה הלכתית, י"ז בתמוז איננו צום מדברי קבלה, כפי שהגר"א מבין, כי כרגע יש שלטון יהודי, והצום היום הוא צום מכוח מנהג, ולכן צודקים מורי ההוראה שהקלו עכשיו בזמן הקורונה הרבה קולות ביחס לי"ז בתמוז. וכידוע, קיים הבדל תהומי בין רמת החיוב של 9 באב לרמת החיוב של י"ז בתמוז.
אבל עכשיו אנחנו נמצאים גם במיצר של תולדות החורבן מבחינת התחושה בצורה הרבה יותר עמוקה, ובתולדות החורבן של עכשיו יש לנו שני דברים עמוקים מאוד. אחד זה המגפה של הקורונה ותוצאותיה, קרי תוצאותיה שיש כמיליון מובטלים, שאנחנו נמצאים בתענית, והנביא ישעיהו אומר פרוס לרעב לחמך, זה צריך להטריד אותנו, המציאות הזאת שיש לנו אנשים שמטה לחמם נופל, יש אנשים חולים, יש אנשים שנפטרו, אבל אנחנו חיים גם בתקופה של תולדות החורבן, שהיא קריסת כל מערכת ההנהגה של מדינת ישראל, והיא נמצאת בשפל של אי דאגה למה שהנביא זועק בנבואת ישעיהו, אלא עיסוק בעצמם, כנבואת הנביא יחזקאל שמדבר על הדחת הרועים, שהרועים דואגים לעצמם, לא דואגים לפיסח, לא לנידח, לא לעובדת. ועל זה יש את התפילה הנפלאה שהקדוש ברוך הוא אחרי הדחת הרועים, כבקרת רועה עדרו. וזה מעביר אותנו לחיסרון של המקדש. ולכן אני חושב שי"ז בתמוז היום צריך להיות י"ז בתמוז שונה. ובואו נעבור, נתחיל בתולדות החורבן, ונמשיך בחיסרון המקדש. תולדות החורבן, כפי שאמרתי, צריך לדעת, כאשר נמצא המקדש במלוא יפעתו, יש לנו מערכת שלמה של הנהגה עם הפרדת רשויות ואיזונים גדולים בהנהגה. יש לנו את זקני ישראל, שהם 70 זקנים, נציגי 12 שבטים, היושבים בלשכת הגזית. שלשכת הגזית חצייה בקודש וחצייה בחול. לבית דין הגדול יש שתי יניקות, יניקה אחת מהקודש, ממקור החיים, מקודש הקודשים, מאבן השתייה, ממקום שהושתת העולם, ויש להם אחריות על התורה על מנת לברוא שמיים חדשים וארצות החיים. אבל יש להם גם יניקה, כי הם נציגי עם ישראל, והם חשים את עם ישראל. כאשר מוצאים גופה, ויש פרשת עגלה ערופה, נחלקו התנאים כמה יוצאים, אבל מי שיוצא למדוד זה זקני בית דין הגדול. ולפי רבי אליעזר בן יעקב, כל בית דין הגדול מושבת, כי יש להם אחריות מלאה על כל האומה הישראלית. זאת מציאות של הנהגה, שהתורה מחוברת ויונקת מעם ישראל ומשועבדת לקודש הבריחו, ושיש טעות מביאים פער אליהם דבר של ציבור, ויש עמידה לפני השם עם אחריות מלאה, כאשר הם נמצאים מה שנקרא באינן סנדרין, סמוך לשכינה. הדמוקרטיה יש בה הרבה מעלות, אבל כמו שאפלטון הגדיר את זה, זה הרע במיעוטו. וקל מאוד שהמנהיגים דואגים לעצמם. יש תשתית של זקני ישראל שהם נציגי עם ישראל. יש לנו מלך, שמלך כותב את ספר התורה. ולפי מרן הרב קוק, כמו שיש סנהדרין שדורשים את התורה, ועל זה נאמר, ולשופט אשר יהיה בימים ההם, כך באותה מידה יש לנו מלך, שכתיבת התורה של המלך לשם כתיבת ספר תורה של המלך, כפי שמבאר מרן הרב קוק בספרו משפט כהן, דורש את התורה כבינתו הרחבה. אותה מלכות שאנחנו כוספים אליה, אותה מלכות בית דוד,
שמלך בית דוד יושב על כיסא השם, אבל מתוך ענווה של ספירת המלכות, דלית להם מגרמי כלום. ואם אין ישיבה בעזרה למלך רגיל, אז מלכי בית דוד אינם יושבים בעזרה. ואנחנו יודעים שמלך יש לו קורבן מיוחד, זה חטאת נשיא, אשר נשיא יחטא. אשרי הדור שהנשיא שלו חוטא והוא מביא קורבן. זו מציאות מתוקנת לגמרי, שיש לנו את הזקנים, ויש דברים בענייני עם ישראל, בענייני האומה הישראלית, שהמלך משועבד באופן מוחלט לסנהדרין, ויש לנו נביא, ויש לנו כהן גדול, שכהן גדול האחריות הסגולית שלו היא כה גבוהה, שאם יש מציאות של מישהו שרוצח בשגגה, אז הוא יושב שם אדמות הכהן הגדול. נבין מה האחריות של הכהן הגדול על חיי בני אדם. זו מציאות שחסרה מול המציאות שלנו, שלצערנו הרב היא מתגלית בביזיון נורא, באינטרסים, בחוסר אחריות כרגע למצוקה של המיליון מובטלים, שאין לנו מציאות של הנהגה שנוהגת בתור דוגמה אישית בתוך כל המערכת המסובכת הזאת. תענית י"ז בתמוז זה לא שלושת השבועות, תשעה באב, זה לא מה שנקרא בלשון ההלכה אבלות ישנה. יש לנו הרבה מה לזעוק על מה שחסר לנו מן המקדש, המוליד בצורה נוראה את תולדות החורבן. אבל כפי שאמרתי, כל רודפי הישיגו בין המצרים זה זמן של תולדה חדשה. אם הרב קוק אומר שיש מלחמה גדולה בעולם, אנחנו צריכים לצפות לעולם חדש, להתחדשות, כך כאשר יש לנו לא מלחמה במשמעות של מלחמה, אבל מציאות עולמית שמשנה סדרי עולם, זה צריך לשנות לנו את כל ההבנה. זה צריך לשנות לנו ולהבין שבאמת בעומק העניין מתרחש פה משהו בתהליך העמוק של גאולת העולם. ואני אחזור על כמה דברים שהמציאות שלנו מולידה. אנחנו חיים בכפר גלובלי. לי אין ספק שהכפר הגלובלי הוא פלטפורמה אדירה לנבואת הנביא ישעיהו ולנבואת הנביא מיכה ולנבואת הנביא צפניה. שהנביא צפניה אומר כולם יעשו שכם אחד לעובדיך, והנביא מיכה והנביא ישעיהו אומרים כי מציון תצא תורה. למה? כי כולם יעלו להר השם ויאמר יורנו מדרכה ונלכה באורחותיו, כי מציון תצא תורה. אבל אותה פלטפורמה של הכפר הגלובלי יצרה עולם בבל מול מגדל בבל. אם מגדל בבל היה בקעה עם מגדל שכולם היו שפה אחת ודברים אחדים, הכפר הגלובלי יצר טשטוש הייחודיות של האומות כולם וטשטוש הייחודיות של האומה הישראלית וייעודה של האומה הישראלית. ופתאום שדות התעופה שובתים וכל אומה מתכנסת לעצמה, ועם ישראל, אנחנו נמצאים לקראת הקיץ שכולם שוטטו בעולם, וההתבוללות הרוחנית מעבר להתבוללות המעשית, טשטוש הייחודיות שיש לנו, בטשטוש הייחודיות הנוראה שקיימת אצלנו באמת, נעלמה. פתאום אין נסיעות לחוץ לארץ, יש התכנסות. אנחנו צריכים להבין שימי בין המצרים האלה אומרים לנו, עם ישראל, אולי אתם צריכים לחזור לייעוד האלוקי
יש תביעה מוסרית של אחריות על העולם, תבואה מוסרית שיהיה חברה, שיהיה בה נאמנות, שאחד ביטויי החורבן, בטלו אנשי אמנה, יהיה נאמנות בין איש לאשתו, יהיה נאמנות בין בני אדם, יהיה נאמנות בין פוליטיקאים לנבחריהם, יהיה נאמנות למילים. אולי זה מחייב אותנו לאיזושהי התכנסות, על מנת שעם ישראל יבין שיש לו ייעוד בעמים, וכל אומה ואומה תבין שיש לה תפקיד ייחודי בתור המערב, בתוך כל הקוסמוס האוניברסלי הזה, כפי שלמד אותנו מרן הרב קוק בספרו לנבוכי הדור, שטשטוש האומות הוא חורבן, ולמעשה לכל אומה יש ייחודיות. שאנחנו נמצאים בבין המצרים, בהתכנסות האומות, בהתכנסות של בני אדם, בהתכנסות של התפילה, שהתפילה בחוץ, אנחנו יכולים להימצא בבית הכנסת ולהיות בתיבת נוח, שאנחנו יודעים שהביטוי הטרגי שנאמר על ידי גדולי בעלי המוסר וגדולי ראשי הישיבות, שהישיבה היא תיבת נוח, אבל שנוח יצא מן התיבה והצטער על החורבן, מופיע בזוהר הקדוש, שהקדוש הוא אמר לו לנוח, ראיה שתיה, רואה שותה. אנחנו עכשיו נמצאים בשלושת השבועות, אנחנו צריכים תיקון גדול, להבין שלכל יחיד ולכל חברה יש אחריות. אנחנו צריכים להוליד רועים השותפים לרועה הגדול, לראיה מאמנה, לקדוש ברוך הוא, במידת הענווה, ולעזור לו לדאוג לפיסח, לדאוג לעיוור, לדאוג לקיבוץ גלויות, שעם ישראל יש לו תפקיד ואחריות גדולה לעם היהודי שנמצא בכל מיני מקומות, כפי שדיברתי בשבועות, שהעובדים זה אותם, אותו אפרים שנאמר, אפרים בגויים יתבולל. ואנחנו נכנסים לשלושת השבועות בתקופה שאיננו יודעים מה היא תוליד. לעניות דעתי ברור שהקורונה תוליד עולם אחר. אני מתפלל שאני מספיק נבונים שהיא תוליד לנו עולם חדש. אני מתפלל שאני מספיק נבונים לחזור באמת למהותנו ולייעודנו מתוך ענווה ולא מתוך התנשאות. אני מתפלל שבאמת נחזור למציאות שתהיה לנו אחריות כלפי האנושיות כולה. ואנחנו יודעים היום כמה סולידריות יש באנושות, כאשר מישהו ברגע שיצליחו ליצור את החיסון, בעזרת השם זה ידאג לכל האנושות. זה צריך להבין כמה אחריות יש לנו לכל האנושות. אנחנו צריכים להבין כמה אחריות יש לכל אחד מאיתנו, מקל וחומר. אם ביחס לנגיף, שאני מדבר, כל פליטה שלי יכולה חס וחלילה להרע למישהו הנמצא בדלת אמותיי, כמה בעולם של קודש מה שאני מוציא מהפה יכול להועיל לכל העולם בדלת אמותיי? זה מלמד אותנו איך נגיף אחד קטן יכול להתפשט על כל העולם, ואיך זה לעומת זה עשה הקדוש ברוך הוא, אם יהיה ההפך מהנגיף, איזשהו נקודת קודש שאין לה, לא רואים אותה, כמה היא תוכל להועיל לעולם. אנחנו נמצאים פה בבית מדרש עם מחיצות שקופות. אנחנו יודעים, בשנה הבאה נלמד מסכת בבא בתרא, כמה העולם צריך ליצור את המרחב של היחיד, כמו שהוא צריך ליצור את המרחב של היחיד, שזה כל היסוד שבבא בתרא, שותפים שרצו לעשות מחיצה, באותה מידה, באותו פרק, יש את כל דיני צדקה, ואת האחריות של היחיד על החברה. כלומר, יש לנו, ההתכנסות היא לא התכנסות שמולידה ריחוק. והמחיצות השקופות האלה מלמדות אותנו. אחרי אני מתפלל שבאמת תהיה לנו סייעתא דשמיא, ובבית המדרש, אני מתפלל שנזכה ללמוד תורה עמוקה, תורת חסד הלשונה,
תורת חסד שתיתן חסד לכל העולם כולו, מתוך באמת הייחודיות של עם ישראל. בתוך כל המציאות המסובכת, ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו, אבל את זה אנחנו אומרים אחרי כי מציון תצא תורה, כי לעם ישראל יש ייעוד, תהיו מלי ממלכת כהנים. כהנים זה מי שיש לו באמת אחריות כלפי הציבור. צריך לדעת שכהנים לא מתנהגים בהתנשאות. אומר הנציב, כהנים לא לובשים בגדי כהונה אלא בבית המקדש, כי בשביל לעזור לא צריך ללבוש בגדי כהונה. זה צריך לעבור מתוך שותפות וענווה. צריכה להיות לעם היהודי שותפות וענווה עם האנושות. אז באמת נתפלל שהקדוש ברוך הוא יערר רוח ממרום, יסיר את המגפה, ונצליח לברוא עולם חדש, ויהיה לנו שמיים חדשים וארץ חדשה כדברי הנביאים.